מה את חושבת נתן לך את הכוחות הפנימיים להתגבר על זה? אני חושבת שרק הבית. רק האהבה והתמיכה שקיבלתי בבית הוריי. זה גם אחד הדברים שאני תמיד אומרת לילדים שלי. פינוק זה לא מזיק. אף פעם אין מספיק פינוק שאפשר לתת לילד. צריך יחד עם זה לתת גם ערכים. אבל אני חושבת שהפינוק שקיבלתי בבית, זה מה שנתן לי כוח להתגבר על זה.